הכירו את מם, בן 23, מתגורר בישון לציון. מם הוא מטיס חוץ בחיל האוויר. יחד עם מם עברו מיון כ-13 מלשבים בבסיס פלמחים. מם עבר טירונות וקורס במשך שנה שהכשיר אותו להטסת חוץ במערך הקצמר. יחד עם מם סיימו עוד שני מטיסי חוץ וכיום עם מטיסי חוץ מבצעיים בטייסות. ישנם 4 סוגי קצמם בחיל האוויר. זיק, כוכב, שובל ואיתן. מם אחראי על הטסת הכוכב. סדר היום של מם מורכב מתדריך בוקר, תדריך טיסה, בדיקת מטוסים בדטק, המראות ונחיתות, תחומי אחריות שונים בטייסת ותחקיר יומי. מם עוסק כל יום בממוצע כ-10 המראות ונחיתות ועד כה עשה כ-2,000. מם השתתף ב-8 סבבי לחימה רק השנה.